לא הבנתי איזה תכלית יש לחיים שלי אם אני לא מתחתן. אז בשביל מה אני חי? בשביל מה אני נמצא על הכוכב הזה אם אני לא נשוי לאישה? החתונה שלי הייתה שלמות. חשבתי שאני אוהב אותה. אני חשבתי שזו המשיכה הרומנטית שכולם מדברים עליה. הוא אומר שמגעיל אותו לגעת. כאילו, אפשר לשקר את הרוח, את הגוף אי אפשר לשקר. מה, לא תהיה לי משפחה? אני לא, לא יהיה לי שולחן מלא ילדים כמו כולם. יש את הגבר שהוא צריך להתחתן, הוא צריך להקים בית בישראל, ואת סטטיסטית, וזה לא משנה מה את מרגישה, ואם את תחווי אי פעם איך זה שגבר נמשך אלייך, אם את תחווי פעם איך זה כשמישהו משתוקק אלייך. לא, את לא תחווי את כל זה. לא העליתי בדעתי לפני החתונה מה זה אומר, מה זה יהיה מבחינתה. אני רוצה אותך, ואתה לא פה ואתה לא בא אליי. אתה היית כאילו אהבת חיי. Thank you.